היום יום א', כף ג' באדר ב', תפשין סמכת, 30 במרץ 2008. שמי חנה גולדברג, ואני נמצאת ברעננה, בביתו של מר פנחס מלכיאור, ניצול שואה, לצורך תיעוד סיפור חייו. הצלמים גבי וחיים איגר. בבקשה. שלום, שמי פנחס מלכיאור. כשנולדתי נתנו לי גם את השם פאול, על שם הסבתא שלי פאולה. אני נולדתי להורים מרקוס ומטה, זיכרונם לברכה, בתתוו בתמוס תפרש צדיק ח', 13 ביולי 1938. כאשר מצד אבי, אני דור, נדמה לי שביעי או משהו כזה בדנמרק. אמי נולדה בצ'כיה, הגיעה כילדה צעירה לדנמרק. כאשר אבא שלה היה רב הקהילה בשנים 1904-19. אחר כך הוא חי מספר שנים בדרסדן עד לעלייתו בשנת 1935, והוא הפך כעבור כמה שנים למייסד גן החיות בתל אביב, שעכשיו נמצא ברמת גן בספארי. שמו היה הרב דוקטור מרדכי שונשטיין. ואבי, שנולד כאמור בקופנהגן וגדל שם, החליט בגיל צעיר ללכת בדרך הרבנות. הרצון הזה הביא אותו בתוך כדי מלחמת העולם הראשונה לסמינר לרבנים על שם הילדסהיימר בברלין. שם קיבל את הכשרתו, ובשנים הראשונות לרבנות הוא היה בעיר בשם טרנוביץ בצפון גרמניה, אבל תושבי האזור החליטו אחרי מלחמת העולם הראשונה להסתפח לפולין, הוא לא היה מעוניין בכך, לכן הוא במשך שנתיים ניהל את בית הספר היהודי בקופנהגן, עד שקיבל רבנות בעיר בויטן, שוב סמוך לפולין, היום זה עיר פולנית, בתום, ושם הוא כיהן ברבנות משנת 1925 עד 34. במהלך השנים עד אותו זמן נולדו שלושה אחים ואחות בכירים במשפחה. ב-34 לא יכלה הקהילה עוד להרשות לעצמה להחזיק שני רבנים, מאחר ולאבי הייתה אזרחות דנית, היה לו לאן ללכת, לא ידוע אז מה צפוי, למרות שהמשפחה חוותה היטב את השנה הראשונה של שלטונו של היטלר בגרמניה, אבל הם יכלו לחזור לדנמרק, וכך עשו. במשך בעצם 13 השנים הראשונות של השהות בדנמרק, בעצם לא הייתה להביא משרה קבועה רצינית בדנמרק, היה שם רב אחר. באיזה שנה בעצם חזרו מגרמניה? הם חזרו ב-1934 לדנמרק, ואבא עבד בעבודות שונות במסגרת הקהילה, הוראה, ניהול הלימודים, עריכת עיתון הקהילה וכיוצא בדברים האלה. אבל הוא גם התעסק הרבה בשנות ה-30 בניסיון להבהיר לדנים מהו המשטר החדש הזה בגרמניה. במסגרת זה הוא כתב בעצם את הספר הראשון שלו, שהיה ספר לדחיית הטענות האנטישמיות. זה הספר, קוראים לו אומרים שהיהודים. ו
הוא בא לטפל בטענות האנטישמיות הידועות. יחד עם זה, אבי הרבה להסתובב במדינה ולהרצות על הסכנות שעורבות מצד התנועה הנאצית בגרמניה. איך קיבלו את ההרצאות שלו? בדרך כלל הייתה אוזן קשבת, לא הייתה אנטישמיות רצינית בדנמרק בשום שלב. מצד שני הייתה גם מידה רבה מאוד של שאננות, וזה יסביר קצת את המאורעות שיחולו אחר כך. היה דווקא אינצידנט מאוד מעניין. בשנת 1933, בחודש אפריל, מלאו 100 שנים לבית הכנסת המפואר בקופנהגן. ולכבוד ציון התאריך הזה, הקהילה הזמינה את המלך, שעוד נדבר עליו, כריסטיאן העשירי, הזמינו אותו לבוא לטקס לציון 100 שנות בית הכנסת. עכשיו בינתיים, כידוע, היטלר עלה לשלטון בגרמניה, והיו מאנשי הקהילה שבתפיסה, מכאן אנחנו נקרא לזה גלותית שלהם, חשבו שאולי לא יהיה נוח למלך לבוא לאירוע כזה בבית הכנסת היהודי, כאשר במדינה הגדולה מדרום שולט מי ששולט. ולכן שלחו אליו משלחת לומר לו שהקהילה תבין, תקבל בהבנה, אם המלך יחליט לאור הנסיבות החדשות לא להגיע לטקס הזה. ומה ענה המלך? אמר, מה? השתגעתם? עכשיו אני דווקא אבוא. ואכן כך היה. זה היה כאמור באפריל 33. כך שהייתה בהחלט אווירה מאוד, נקרא לזה אנטי-נאצית, אבל בחיי היום-יום הייתה הרבה מאוד שאננות, כפי שהייתה באירופה בכלל. יודעים מההיסטוריה, תפיסת אזור הריינוס ב-36 שעבר ועד להסכם מינכן. ודנמרק עצמה בשנת 39 חתמה על הסכם אי התקפה, היום מכאן זה ממש נשמע מצחיק, חתמה על הסכם אי התקפה הדדי עם גרמניה. לעשר שנים. דנמרק הבטיחה ממש שהיא לא תתקוף את גרמניה, מצחיק לחשוב על זה, אבל לקחו את זה מאוד ברצינות, וההסכם הזה בוודאי גם הוסיף לשאננות הכללית כלפי השכן מדרום, גם לאחר פרוץ המלחמה בספטמבר 39. בתוך כל הדבר הזה, אני באיזשהו מקום נולדתי, כאמור בשנת 38. והיו לך כבר שלושה? היו לי ארבעה, זאת אומרת שלושה אחים ואחות גדולים. הצעיר ביניהם כבר היה בן 9 כשאני נולדתי. עכשיו, הגיע התשעה באפריל 1940. זה היום שבו הגרמנים פלשו גם לגרמניה וגם לנורווגיה, בתואנה ששתי המדינות האלה נמצאות בסכנה חמורה מפני פלישה בריטית מהים. ולכן כדי להגן על שתי המדינות האלה, הגרמנים הועילו בטובם לפלוש בעצמם. ועכשיו, בנורווגיה הייתה לחימה קשה במשך חודשיים, הנורווגים התנגדו בצורה חריפה מאוד בתקופה הזאת לגרמנים. במשך שנתיים נלחמו שם בחירוף נפש, אבל כמובן ללא יכולת אמיתית לעמוד כנגד הצבא הפולש. כאשר באותה תקופה שוודיה שיחקה תפקיד לא הכי נעים בכך שהיא הרשתה לרכבות
גרמניות עם חיילים לעבור דרכה לכיוון נורווגיה. עכשיו, דנמרק היא מדינה של 500 איים וחצי אי אחד. חצי האי האחד הזה, שזה בערך מחצית שטחה של דנמרק, מחובר בגבול היבשתי היחיד של דנמרק לאורך 70 קילומטרים עם גרמניה. כל שאר דנמרק זה גבול ים. וכאשר הגרמנים פלשו, הצבא הדני היה כמעט לא קיים, הוא בוודאי לא מוכן לשום מלחמה. היו כמה יחידות בדרומה של אותו חצי אי שנקרא יולן, היו כמה יחידות שניסו לעצור בעד כניסת החיילים הגרמנים, אבל אפשר לומר שמה שבנורווגיה נמשך חודשיים, בדנמרק נמשך שעתיים. ועוד באותו יום, התשעה באפריל, דנמרק בעצם נכנעה לגרמניה. צריך גם לזכור שכל מיני נתונים גיאוגרפיים מקשים הרבה יותר על הגנה בדנמרק מאשר נורווגיה, עם הרים וכיוצא בזה. דנמרק היא מדינה לגמרי שטוחה, המקום הכי גבוה הוא בערך 170 מטר מעל לפני הים. כן, לא הייתה באמת הרבה אפשרות להתגונן, אבל נוצר אז בדנמרק מצב מאוד מיוחד וייחודי לכל אירופה בתקופה ההיא. כי הגרמנים נתנו בעצם לדנמרק להמשיך לחיות כמדינה עצמאית, רק בפיקוח של פקיד גרמני, אבל כל רשויות השלטון בדנמרק המשיכו לתפקד. החל במלך, המשך בפרלמנט, ממשלה נבחרת, בתי משפט, אפילו הצבא עדיין נשאר קיים, משטרה, הכל היה דני. ויש הרבה ניסיונות להסביר מדוע הגרמנים עשו את הדבר הזה. יש לפחות שני הסברים סבירים שיכולים לתרום לכך. א', היו מעוניינים ביחסים טובים עם הדנים, כי הדנים היו חשובים מאוד בתור ספקי מזון לגרמניה. עיקר המוצרים הדנים באותה תקופה לייצוא היו בעיקר מוצרים חקלאיים, בעיקר בתחום החלב ומוצריו ובשר, במיוחד בשר חזיר, והספקה הסדירה של הדברים האלה הייתה מאוד חשובה לגרמנים. דבר נוסף שמנסים להסביר הוא שהגרמנים היו מעוניינים להראות לכל העולם כמה אפשר לחיות טוב תחת הפיקוח הגרמני. שום בעיה. ולכן הם הסכימו להסדר הזה, והדנים מצידם הבינו שאין להם הרבה ברירה, ולכן נכנסו לאותה מדיניות שקוראים לה מדיניות שיתוף הפעולה. וכך קרה גם שבמשך כל שלוש השנים הראשונות לכיבוש הגרמני בדנמרק, לא קרה שום דבר רע ליהודים. אם הזכרתי את המוסדות והרשויות השלטון, צריך להזכיר שבעוד ב-1943 התקיימו בחירות דמוקרטיות בדנמרק, עם השתתפות C של 95%, שהלכו להצביע באותו יום כולל בחירות. כולל היהודים? כולל היהודים, כן. עכשיו, איפה המשפחה שלך הייתה ספציפית באותן שלוש שנים, מהרגע הכיבוש הגרמני ועד הרגע שאתה מספר בעצם? למשפחה שלנו הייתה דירה בשכירות, כפי שהיה נהוג, כמעט אף אחד לא חשב על אז דירות בבעלות הדיירים,
רק בתים פרטיים כן רכשו, אבל דירות, כל הדירות היו בהשכרה. גרנו בדירה שכורה גדולה, כי היינו משפחה כבר 5 ילדים, היו להורים אז, ובאזור מאוד נחמד בקופנהגן. שגרו שם רק יהודים או לא? לא, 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 לא היה... הימים שהיהודים גרו סמוך אחד לשני כבר מזמן, בעוד במאה ה-19 כבר היהודים התחילו להתפזר בכל העיר. כמעט כל היהודים בדנמרק גרו בקופנהגן, מעריכים את מספרם באותה תקופה בכ-7,000-8,000. ויהודים כלא יהודים המשיכו את מהלך חייהם, אולי להוציא שבדרך כלל בערב הייתה ההפעלה, כן? ותקופות מסוימות גם הגבילו את היציאה בערב מהבתים, אבל בסך הכל הפעילות והחיים נמשכו. כמובן שהיה מחסור פה ושם במזון שהיו מביאים אותו מארצות שהיו שותפות למלחמה, או כל מיני דברים כאלה. במיוחד בעיות דלק ומוצרים לחימום בתים, והיה חורף מאוד מאוד קר, אני יודע, ב-41-2, אבל בסך הכל יכלו להמשיך לתפקד באופן בלי שום הפרעה. יהודים יכלו להמשיך להשתתף בכל מגוון התפקידים והמשרות ובתי ספר ואוניברסיטאות וכולי. אחי הבכור סיים את בחינות הבגרות בקיץ של 1940. בבית ספר רגיל? בבית ספר רגיל. לא יהודי. לא, בית ספר יהודי היה רק אז עד כיתה ז', היום יש עד כיתה ט', אבל אף פעם לא מעבר לזה בגלל המספר של הילדים. אז הוא סיים את התיכון הרגיל והתחיל ללמוד באוניברסיטה. אמנם, כמה שידוע לי, הוא לא עשה כל כך הרבה בלימודים, כי די מהר הוא נעשה פעיל במחתרת שהתחילה להתגבש בדנמרק נגד הגרמנים. אבל לא היו שום מגבלות ומחסומים בפני הפעילות גם של היהודים. האחים האחרים והאחות המשיכו ללכת לבית ספר רגיל. הכל חיים רגילים לגמרי. ואמא שלך היא עבדה או שהיא טיפלה? אמי הייתה עקרת בית. ועכשיו בשנת 41, אבא שלי יחד עם רב של הקהילה, נקרא לזה מאוד אורתודוקסית בקופנהגן, החליטו יחד לכתוב ספר. אז הם כתבו ספר שבו כל אחד כתב לכל אחת מפרשות השבוע מהרהורי ליבו על הפרשה. והספר הזה יצא לאור בסוף 1941, כך הוא נראה. בדנית. Mm-hmm. הוא נקרא בדנית גלימט היודם, שזה ניצוצות, נקרא לזה, או, מתוך היהדות. וככה נראה בפנים. יש קטעים חתומים בעוד, רגע, יש קטעים חתומים בעוד ג'יי, שזה הרב בנימין זאב יעקובסון, שלימים גם עלה לארץ אחרי המלחמה, ויש קטעים חתומים אם, שזה האות של אבא שלי. עכשיו, הם החליטו לקחת עותק אחד מהספר הזה, לכרוך אותו יפה ולשלוח מתנה למלך. וכך
מצא אחותי הגדולה, שהייתה אז בת 14, מצא את עצמה ב-31 בדצמבר 41, בכיכר שלפני ארמונות המלך בקופנהגן. מה שם אחותך? קוראים לה הילדה. הילדה. כן. כשהיא מחפשת איפה למסור את הספר כדי שיגיע לידי המלך, ואז גברת מבוגרת ניגשה אליה ושאלה מה היא מחפשת, והסבירה את המשימה שלה, והגברת הנכבדה הזאת אמרה, זה בסדר גמור, את יכולה לתת לי את הספר, אני אדאג שזה יגיע לידי המלך. זאת הייתה המלכה. המלכה אלכסנדרינה. ככה סתם היא פגשה בה? כן, כן. וכל אחד היה יכול להגיע עד המלך? כן, לא, זה לא בפני, היא כנראה תהילה בחוץ, ופגשה, ראתה שם את הילדה התוהה ומחפשת משהו, והחליטה לעזור לה. למחרת היום, האחד בינואר 42, הדבר הגיע לבית של ההורים, וצלצל בדלת, ואמר לאמא, יש לי בשבילכם מכתב מארמון המלך. אז אמא אמרה, היום אחד בינואר, לא אחד באפריל, שעושים בדיחות כאלה, לא, זה רציני. וזה אכן היה רציני. אני חושב שזה אחד המסמכים המופלאים ביותר שיש בקשר לתולדות השואה והגישה של הדנים, כי זה המכתב. בכתב ידו של המלך, גם המעטפה... זה המכתב המקורי? זה צילום של המכתב המקורי. גם המעטפה הייתה כתובה בכתב ידו של המלך. אני לא יודע אם הוא גם ליקק את הבול, כי גם המלך היה צריך לשים בול על המכתבים שלו בימים האלה בדנמרק. וזה מכתב שאומר בתרגום ככה. נא לקבל את תודתי הלבבית על הספר שנשלח אליי. ואני מבקש גם למסור לעמיתך את תודתי הלבבית. את ההמשך אני אסביר אחר כך. שמעתי בצער על הדליקה בבית הכנסת, ושמחתי שהנזק היה מועט בלבד. אני מאחל לך ולקהילתך שנה טובה שלך, קריסטיאן אר, זה קריסטיאן רקס, אל הרב דוקטור פיל מלכיו. זה המכתב. עכשיו, אני מציין תמיד שזה מסמך היסטורי אותנטי. רבים וטובים מכירים את הסיפור שמספרים על המלך, קריסטיאן העשירי, שכביכול אמר שאם הגרמנים יחייבו את היהודים בדנמרק לשאת את הטלאי הצהוב, הוא יהיה הראשון שיישא את הטלאי הזה. זה סיפור יפה, ואבא שלי היה קורא לזה אמת פיוטית. במובן זה שזה משקף גישה, והיה יכול להיות, אפשר לעלות על הדעת שכך היה קורה, אבל... כמה שידוע, הוא אף פעם לא אמר את המשפט הזה, כי זה אף פעם, השאלה אף פעם לא עלתה בדנמרק. אבל זה... איזה שאלה? שאלה הטלאי הצהוב? השאלה של הטלאי הצהוב ליהודים. אבל זה אמיתי. המכתב הזה היה תלוי כמובן על הקיר בבית הוריי, כל עוד שהם היו בחיים, כשאבא שלי נפטר כבר לפני... למעלה מ-30 שנה, כשאימא נפטרה, החליטה המשפחה שהמקום המתאים למכתב זה מוזיאון המחתרת, או כפי שזה נקרא, מוזיאון החירות
בקופנהגן, ושם המקור תלוי, כן. הייתה לי הזדמנות, כשאני הגעתי לפני 12 שנים, הגעתי בשליחות לקופנהגן, 3 שנים פעלתי שם, והרגשתי חובה, ככה די בהתחלה, ללכת לסיור במוזיאון הזה, והצטרפתי לקבוצה דוברי אנגלית שם, עם מדריך וזה, אז כשהגענו למקום של המכתב, ביקשתי מהמדריך רשות, וסיפרתי לקבוצה את תולדות המכתב הזה. הייתה הרגשה טובה. עכשיו, יש בזה ממש ממש פיתוי לגישה. צריך לדעת שביום הולדת של המלך, היטלר שלח איזו מתנה מפוארת אליו, לכבוד האירוע, והמלך הגיב במברק, תודה, כריסטיאן ריקס. זה היה תודה על המתנה המפוארת, וזה התודה על ספר פרשת השבוע של היהודים, תחת הפיקוח של הכיבוש הגרמני. אני חושב שזה דבר מדהים. עכשיו, מה שנוגע לאותה דליקה בבית הכנסת, כמה חודשים לפני כן, היו כמה נאצים דנים, היו גם כאלה במספר מאוד קטן, כמה נאצים דנים ניסו להצית אש בבית הכנסת, לא קרה כמעט כלום, הם נתפסו על ידי המשטרה הדנית, והם נדונו לשלוש שנות מאסר בבית משפט דני, בתקופת הכיבוש הגרמני, השוואה לקריסטלנאכט מתבקשת, כן? אז ככה היה מצב הדברים עד לקיץ של 1943. הממשלה הדנית, היו כמה פעמים שהממשלה הדנית קצת ראתה צורך להיענות לדרישות מסוימות של הגרמנים, למרות ש הצעדים האלה היו מאוד לא פופולריים בדנמרק. אחד מהם היה להצטרף לאותו ברית, קראו לזה אנטי קומינטרן, הברית נגד הקומוניזם הבינלאומי ב-1941, כך זה היה כחלק מהמתקפה נגד רוסיה וכו'. וגם עוד יותר חמור אולי, בשלב מסוים הדנים הסכימו לכך שיאסרו את הקומוניסטים הדנים. הקומוניסטים בדנמרק היו מאוד לא פופולריים מראש, ולכן אולי לא היה כל כך קשה, למרות שהייתה בזה כמובן פגיעה חמורה מאוד בחופש ההתארגנות והחופש הפוליטי, שחוץ מזה שרר בדנמרק. אבל במשך מה קרה בינתיים? הדנים מאוד לא אהבו את הגרמנים, ממש לא, אבל לא יכלו לעשות פעולות של ממש כל כך נגד הגרמנים, אז ההתנגדות שלהם באה לביטוי יותר בצורה, למשל, של הצגות שבהם עשו צחוק מהגרמנים, ואם היה אי אפשר לצאת להצגות בערב, אז הלכו בבוקר, בשש בבוקר, לפני שהלכו לעבודה, לשמוע ולצחוק מהגרמנים. החוש ההומור הגרמני ידוע, כך שלא הבינו כל כך בדיוק הם, ולכן זה עבר פחות או יותר בשלום. היו גם הרבה בדיחות שהתהלכו על הגרמנים, כמו הקצין הגרמני שהולך ברחוב, ויש מישהו הולך אחריו, איזה דני, וכל הזמן ממלמל משהו. והגרמני מרגיש שזה לא נעים לו, ופונה לשוטר ואומר, הוא כל הזמן הולך, אני לא יודע מה הוא אומר, אבל אולי זה לא יפה. והשוטר שואל, מה אתה עושה? הוא אומר, אני פשוט אומר שאני הייתי מעדיף לעבוד עבור 10 גרמנים
ולא בשביל אנגלי אחד. נשמע יפה מאוד, הקצין מרוצה והולך לדרכו, אומר האיש לשוטה, אני אגיד לך, אני קברן. כן? אז בדיחות זה הדרך אחת. דרך אחרת מאוד מעניינת הייתה, לדנמרק יש אוצר שירי לאום אהבת מולדת, אוצר מאוד גדול של שירים כאלה. והדנים היו מתכנסים בימי ראשון אחר הצהריים, בפארקים בכל רחבי המדינה, לאלפיהם, לשיר שירים כאלה. זה הביטוי שלהם לאהבת המולדת כנגד הכיבוש שקיים. בצורה מאוד לא אלימה, אבל דבר שבאמת ביטא את התחושות שלהם. יחד עם זה, לאט לאט, כמו שהזכרתי קודם, התחילה להתארגן גם מחתרת. המחתרת התארגנה על בסיס מקצועי, קבוצות מקצועיות שונות. רופאים, מהנדסים, פועלים, פועלי דפוס, כמרים, וזה דבר גם כן מאוד ייחודי לדנמרק. נדמה לי שאיזה 95% מהכמרים בסופו של דבר היו קשורים במחתרת נגד הגרמנים. כל התאים האלה פעלו בנפרד, אבל לאט לאט התחילו הפעולות האלה להיות יותר מורגשות, וניסו גם לבצע פעולות חבלה של ממש כנגד הגרמנים. אחד הדברים הפופולריים היה לפוצץ מסילות רכבת, שהובילו תוצרת וכולי לגרמניה. היה, זה דבר שאני איכשהו קצת, למרות היותי ילד קטן עדיין, אני זוכר קרוב לבית ההורים בקופנהגן, היה אולם מאוד מאוד גדול, ששימש לאולם תערוכות, בחורף הוא שימש למרוצי אופניים. יש שם מרוצי אופניים שנמשכים 6 ימים, 6 יממות, שזוג רוכבים מסתובבים, אחד מהם היה חייב כל הזמן להיות על האופניים במשך 6 היממות האלה. זה היה קרוב מאוד לבית, מקום מאוד גדול. ביום אחד היה שם בום ענק, ממש גם שבר חלונות וכיוצא בזה בכל האזור. הגרמנים התחילו להשתמש בבניין הזה לחיילים שלהם, לקסרקטין, וחברי מחתרת דנית הצליחו לפוצץ את הבניין, נכנסו כאילו עם ארגזי בירה, שזה היה מאוד פופולר, בירה הדנית ידועה והגרמנים מאוד אהבו אותה, ארגזי בירה וזה, אבל מתחת לבקבוקים היה הרבה מאוד חומר נפץ, וזה היה פיצוץ רציני, אחד הרציניים שהיו בכלל בקופנהגן. אתה זוכר את זה כילד? זה אני איכשהו זוכר כילד בן 4 או משהו כזה, שזה קרה. מה עוד אתה זוכר מהתקופה ההיא? אין לי הרבה זיכרונות של ממש, אבל אני זוכר, כן, שהיו לי חלומות לא נעימים, שבהם הופיעו גם חיילים ירוקים גרמנים כאלה, וזה בלי בעצם לדעת. האווירה בבית השתנתה? לא, ההורים מאוד השתדלו שמפטירים כדי אשתקד, ולא צריך להרגיש שום דבר, ולא היה הרבה מה להרגיש. אני גם לא יודע בעצם מה המקור הפחד הזה מפני הירוקים הגרמנים האלה, כי לא חשנו בזה. לא היה דבר ממשי. לא שמעתם מה קורה בארצות השכנות? שמעו, ובדרך כלל כפי שאנחנו יודעים שלא כל כך האמינו. שמעו כן גם שיהודי נורווגיה נשלחו לגרמניה.
זה כמובן ידעו, וזה היה, יהדות נורווגיה היה גורל מאוד קשה, אמנם כשני שליש מיהודי נורווגיה הצליחו לחצות את הגבול לשוודיה, אבל אלה שנלקחו למחנות ריכוז, מעטים מאוד חזרו משם. אבל בדנמרק היה שקט. אבל פעולות החבלה האלה הלכו וגברו, ובקיץ 43 הגרמנים הציבו אולטימטום לממשלה הדנית, ואחד מסעיפי האולטימטום היה עונש מוות למחבלים הדנים. והממשלה הדנית החליטה לא לקבל את האולטימטום הזה. כתוצאה מכך, ב-29 באוגוסט 43, הגרמנים ממש תפסו את השלטון בדנמרק, פיתרו את הממשלה. המלך אמנם נשאר בבית, אבל למלך הדני הוא מלך קונסטיטוציוני, שאין לו הרבה סמכויות. והם עשו מין ממשלה טכנית, שזה היה בעיקרון מנכלי המשרדים הממשלתיים שהמשיכו לתפקד כמעין ממשלה לנהל את ענייני המדינה, אבל הפעם במעורבות הרבה יותר צמודה של הרייכספולמשטיש הגרמני, שבאותם שנים קראו לו, לא בדיוק כשמו כן הוא, קראו לו דוקטור בסט. כן. ורנר בסט, שהיה לו עבר מאוד... אולי ביסט. אולי ביסט. אולי ביסט. בדנית באמת פסט, אבל כתוב עם אומלאוט כזה, AE, זה באמת ביסט. היה לו עבר מאוד קשה, נדמה לי מפריז, מצרפת, שהוא היה מוצב שם, וגם היה מעורב ברדיפת יהודים וזה. אנחנו עוד נגיע לזה. אני מוכרח רגע להזכיר עוד פעם את המלך, כי המלך הפך גם כן למין סמל לאומי. אנשים, זה אחד גם כן מהבעות אהבת המולדת והמדינה, הרבה מאוד אנשים ענדו סמל קטן עם המונוגרם של המלך, CX, כזה בשביל עשר, כריסטיאן העשירי. זה גם היה מין סמל להתנגדות לגרמנים בעצם. והמלך המשיך בכל התקופה הזאת גם את מנהגו לרכב כל בוקר על הסוס שלו דרך רחובות קופנהגן, להגיד בוקר טוב לאזרחים שלו, לנתינים שלו. והחיות של בתיה בדרך לבית ספר עמדו שם, אמרו שלום למלך. אתה זוכר את זה? זה אני לא זוכר, כי אני הייתי, לא הייתי מסתובב ברחובות בגיל 3, 4, 5, אבל תמונות יש למחביר של הדבר הזה. אם כן, יש עכשיו מצב חדש בדנמרק. ב-29 באוגוסט הגרמנים גם עצרו חלק מהאנשים החשובים בדנמרק, ביניהם הרב הראשי של הקהילה. ושוב, הקהילה היהודית גם חייתה בשאננות מוחלטת. פשוט מאוד, במידה ומה ששומעים על מה שקורה ליהודים במקומות אחרים, במידה וזה נכון, אולי זה נכון, בדנמרק זה לא יכול לקרות. פשוט מאוד. היה אימון עיוור ממש בכך שהממשלה הדנית בכל עת ובכל שעה תעמוד ותגן על היהודים, ולכן לא צריך לעשות שום דבר מיוחד. אפילו לא להסתיר את רשימות חברי הקהילה ממשרדי הקהילה. וזה כמובן אחר כך היה לרועץ, כשהגרמנים יכלו באין מפריע לקבל את הרשימות האלה. דבר מדהים. טוב,
במהלך חודש ספטמבר 43 היו כמה דברים מאוד רציניים. בסט הרגיש שיהיה לו, לטובת השם שלו אצל הבעלבטים שלו בגרמניה, אם יבצע פעולה נגד היהודים ויתהר את דנמרק מיהודים. ולכן הוא בשיתוף עם המשרדים המתאימים של אייכמן ושוט בברלין, התחיל לתכנן פעולה שבה יתפסו כל יהודי דנמרק בלילה אחד. והלילה שנבחר, בדיוק קראנו על מי שהפיל פור ולמצוא את התאריך להשמיד את כל היהודים, גם פה, לא יודע אם הוא הטיל פור או מה, הוא החליט על הלילה של יום שישי, הלילה שבין יום שישי לשבת, האחד באוקטובר 43. אותו יום שישי בלילה, בשבת שאחרי שני ימי ראש השנה. היה אותו שנה, ראש השנה ביום חמישי ושישי, וכפי שקורה, עוברים ישר לשבת. אותו ליל שבת הוא קבע ללילה שבו יתפסו כל יהודי דנמרק וישלחו למחנות ריכוז. למזלנו הגדול, היה בין הפקידים הגרמנים בקופנהגן, היה אדם אחד שמאוד מאוד התנגד לכל העניין הזה. שמו היה פרדיננד דוקוויץ. והוא היה נספח הצי, משהו כזה, בין הפקידים הגרמנים בקופנהגן אותה עת, והוא התנגד בחריפות רבה לכל הדבר הזה נגד היהודים. והוא לא הסתפק בכך, אלא הוא גם עשה כמה דברים מעשיים. קודם כל הוא נסע לשוודיה, וניהל בחשאי מסע ומתן עם השלטונות השוודיים, והשיג את הסכמתם לקבל, ששוודיה תהיה מוכנה לקבל בסבע פנים יפות את היהודים הדנים, אם הם יצליחו לעבור את המצר המפריד בין דנמרק לשוודיה. ומספר ימים לפני הפעולה הגרמנית, הוא גם הדליף את הידיעה המדויקת על מה שעומד להתרחש למדינאים סוציאל דמוקרטיים דנים. הוא עצמו היה גרמני או דני? הוא היה גרמני, גרמני, גרמני. והאנשים האלה שוב הפיצו את המידע על מה שעומד להתרחש. כך הגיעה הידיעה לאבא שלי ביום שלישי בערב, ה-28 בספטמבר, ערב לפני ערב ראש השנה, ואולי זה הגיע גם בערוצים שונים לגורמים אחרים, כמובן הכל בצורה חשאית, אבל ביום רביעי בבוקר, שהיה ערב ראש השנה, שבו יחסית הרבה אנשים מגיעים לבית הכנסת, אבא שלי בשלב מסוים עצר את התפילה, הודיע לכל מי שנמצא מה עומד להתרחש, ביקש... באיזה שפה? בדנית, הכל בדנית. הכל בדנית, כן. ביקש שהם שוב יפיצו לכמה שרק יכולים האנשים על מה שעומד להתרחש, ושינקטו בכל פעולה אפשרית כדי לא להיות בבית באותו ליל שבת. יש לי שאלה, אתה אומר שהיו שעננים. כן. מה גרם לזה שדווקא באותו נקודה ספציפית השעננות כבר לא, כבר נגמרה? כי עכשיו היה מידע מפורש על אירוע שעומד להתרחש. כאשר ניגשו ראשי הקהילה באותם ימים, היו יהודים מאוד מאוד מתבוללים. יושב ראש הקהילה היה עורך דין, אותם ימים היה
את ההבחנה איזה עורך דין יכול להופיע בפני איזה דרגה של בית משפט. הוא היה עורך דין שיכול להופיע בבית המשפט העליון של דנמרק, וזה מאוד מכובד ציבורית. שום זכר לדרך חיים יהודית, אבל הוא היה יושב ראש הקהילה, היה חשוב שיהיה מישהו מאוד מכובד בציבור הכללי. הוא, כשבאו אליו והודיעו לו, הוא אמר, אתם משקרים. שוב, לא האמין. אז אבא עשה מה שעשה באותו בוקר, סגר את בית הכנסת, נעל את בית הכנסת. ואיך הגיבו אנשים באותו... הגיבו, כמובן, בפחד ובהלה. יחד עם זה התחילו הטופים להישמע בציבור היהודי. ואבא שלך הציע איזשהו פתרון? להסתתר. להסתתר. הוא ידע. הוא ידע שבדנמרק לכל יהודי יש גם חברים לא יהודים. והוא שמח על זה, וזה התברר כמבוסס, שחברים הלא יהודים יסכימו לעזור בצרה, פשוט להסתיר את היהודים. גם האחים שלי באותו בוקר עבדו שעות נוספות והסתובבו בין כל מי שאנחנו הכרנו כדי להפיץ את הידיעה. נכנסו לפעולה כבר אז גם קצת ארגוני המחתרת, ואחת מדרכי המסתור המוכרות היום מאוד מאותם ימים היה בתי חולים. בתי החולים קיבלו באמצעות הרופאים יהודים לאשפוז תחת שמות בדויים ועם מחלות פיקטיביות כדי שלא יהיו בבית באותו לילה. הסיפור האישי שלנו היה שאבא שלי בשלב מסוים התקשר לקומר שהוא הכיר, שגר בערך 100 קילומטר מקופנהגן, הוא הכיר את זה מסיבובי ההרצאות שלו, ושאל אם יהיה לו נוח שנבוא לחופשה קצרה אצלו. הוא אמר לו מה הסיבה? לא, לא, בוודאי לא בטלפון, בוודאי שלא. לחופשה קצרה. ואחי הבכור שהזכרתי קודם, שהיה כבר פעיל במחתרת וזה, הוא בעצם כבר עבר לשוודיה שבוע קודם לכן, מסיבות אחרות. כבר היה מדי מסוכן להישאר כנראה איפה שהוא היה. אז ההורים שלי עם ארבעה ילדים, אני הצעיר ביניהם, בן 5, נסענו ברכבת בדחיל ורחימו, עם מעט מאוד ציוד, עזבנו את הכל בבית. מתי זה היה? באיזה תאריך? זה היה ביום רביעי, ה-29 בספטמבר, ערב ראש השנה. ערב ראש השנה תש"ד. אז ואיפה הכומר הזה גר? הוא גר בעיירה קטנה, במרחק של כ-100 קילומטר מקופנהגן. שאתה זוכר את השם שלה? כן, של המקום או שלו? כן, של המקום. הוא היה פסטור קילבי. כן. והמקום נקרא קירגסטילינגה. אני לא אצליח להגיד את זה. קירגה זה כנסייה. וסטילינגה זה שם המקום שם. עכשיו, הוא לא התפלא שבערב ראש השנה אתם באים אליו? הוא לא התפלא על שום דבר. כי גם הוא ידע מה מתרחש מסביב. שני בניו היו פעילים במחתרת כבר באותה תקופה. כך שזה לא הייתה הפתעה מאוד גדולה. וחוץ מזה שלבקשה של אבא לבוא, אז הוא נענה. כי הכיר את אבא. ואתה זוכר את הנסיעה ברכבת? אני... אתה, מהזיכרון שלך. במאוד מאופל,
כמשהו שנעשה מאוד כאילו שצריך כלפי חוץ להיראות כדבר טבעי ביותר, בלי הרבה, לא מזוודות וכיוצא בזה. ויש הרבה, בתקופה הזאת כבר היו הרבה חיילים גרמנים בעיר. ואני רק, מה שאני בעיקר זוכר, היינו שם שבוע. לי היה זמן נפלא, כי זה היה תקופה שהתפוחים בשלים בדנמרק, והלקומה היה מטע תפוחים נהדר, ועשיתי חיים משוגעים שם. זה עיקר מה שהזיכרון האישי שלי. יחד עם זה, יש לי גם תמונה בזיכרון של אותו ערב. אבא שלי איכשהו חשב שכעבור זעם אפשר יהיה לחזור הביתה. ולכן נשארנו אצל הכומר הזה באמת שבוע ימים. שעה שבעצם כבר כעבור ימים אחדים התחילו המעברים לשוודיה בסירות הדייק וכל זה, שאולי בוודאי נדבר עוד על זה. אבל אבא שלי איכשהו אמר שבועי שבועי, בוא אולי אפשר יהיה לחזור. איכשהו יש לי תמונה של אותו ערב שאנחנו יושבים שם בבית של הכומר, ואחד הבנים בא ואומר, אין שום סיכוי. לא בא בחשבון בכלל לחזור העירה לקופנהגן, אתם צריכים לעבור לשוודיה. כאילו, איך הוא קיבל שוודיה? הוא היה איש מחתרת, הוא היה איש מחתרת, פשוט מאוד. הוא היה מעורב אישית בכל הפעילות הזאת. וכך יצא שאנחנו, הביאו אותנו מבית הכומר, דווקא דרומה, לאחת האיים הדרומיים יותר של דנמרק. אני לא יודע אם יש עניין לראות מפה של דנמרק. יש עניין שאראה לכם מפה? נראה בסוף אם אתה תרצה. אוקיי. הביאו אותנו שם לעיר שקוראים לו נוקובינג פלסטר, ושם התארחנו לצהריים אצל הבישוף המקומי. היו שם איזה 150 יהודים נאספו שם, וזה היה כבר ערב יום כיפור. ובערב הביאו אותנו קבוצה של 20 יהודים לנמל קטן. מי זה הביאו? אנשי המחתרת. אנשי המחתרת. הביאו אותנו לנמל קטן בדרום שם, והעלו אותנו על ספינת דייק, כשהנשים והילדים איכשהו מצטופפים למטה, והגברים על הסיפון. והפלגנו מהנמל הזה בשעה 7 בערב, ליל כל נדרה, והמקום שמשם... כלומר, בערב יום כיפור? זה היה ליל יום כיפור, כן. המרחק מהמקום שאנחנו הפלגנו לשוודיה יחסית גדול. במקום הכי צר בין דנמרק לשוודיה, כל המרחק בין שתי המדינות זה 4 קילומטר. ליד קופנהגן המרחק הוא בערך 18 קילומטר. היום יש שם גשר. לא מזמן, לפני 6-7 שנים חנכו את הגשר. אבל שם בדרום היה ידוע שזה כמה שעות טובות של הפלגה. יצאנו כאמור ב-7 בערב. והייתם בצום? לא הקפידו אז על צום. לא. באמת זה היה מצב של... לא יודע, טוב, זה היה עוד ביום שנתנו לנו לאכול אצל הבישוף וזה. לא יודע מה היה לנו בכלל איתנו במובן של אוכל ושתייה, אני ממש לא יודע. הפלגנו ושתנו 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 והמשכנו לשוט.
ולא מגיעים לשום מקום. בשלב מסוים, אמר הדייג לגברים, אתם רואים? אורות לפנינו, אנחנו כבר מגיעים עוד מעט. אלא מה? כבר היינו על הים כל כך הרבה שעות, שהשחר התחיל לעלות באותו זמן. והגברים הבחינו שהשחר עולה מאחורי הספינה ולא לפני הספינה. אנחנו בכיוון למערב. דהיינו, חזרה לדנמרק. אז הצליחו להפוך את הספינה ולשוט בכיוון הנכון. הרב חובל שם לא בדיוק יודע את ה... הוא... יש כל מיני תיאוריות מה קרה שם. התיאוריה הכי סבירה היא שהוא באמת היה רגיל לדוג סמוך לחוף. הוא לא, אף פעם לא יצא יותר רחוק מקילומטר או שניים מהחוף. ולכן הוא לא ידע בכלל איך לנווט את הספינה לכיוון של שוודיה. והיה פשוט מזל שהשעות חלפו ושכבר הגענו לעמוד השחר. אחרת, אי אפשר, הוא היה יכול להביא אותנו חזרה ישר לזרועות הגרמנים שהיו בוודאי שמחים לקבל אותנו שם בדנמרק. אנחנו נעשה פה הפסקה.